על הנינו, מה נשמע? עכשיו זה מאוד מאוחר בלילה. אנחנו רק עכשיו סיימנו לראות את ההתחלה המפוארת של האולימפיאדה בסוצ'י ברוסיה. אז אני לפני שנה, בלישון, אני בתוך המדיטציה כזו, אז אני מדבר אליך עכשיו מתוך המדיטציה הזו. רציתי לשתף אותך בכמה זיכרונות, זו המילה לשתף. כללית קודם רציתי להגיד לך שכמובן יש לנו את הזיכרונות של החוויות גם פה בארצות הברית וגם שהיינו שם בארץ לבקר. כמובן בארצות הברית היה לנו הרבה חוויות, הצטרפת איתנו לכל מיני מקומות והחברים שלי מאוד מאוד אהבו אותך, ואני זוכר איך השטיח האדום היה פתוח בשבילנו, במיוחד בשביל אשתי ב-2009 שביקרנו, איך אירחת אותנו, איך היית גמיש עם המערכת שלך העצמאית, ככה שיהיה לנו נוח שם, מכין לנו, מתעורר מוקדם בבוקר, מערך אותנו לארוחת בוקר, ופשוט החוויה הזאת, הסינכרונות של החוויה הזאת, זה הייתה נוכחות שלך. בלעדך זה לא היה אותו דבר, אפשר להגיד, זה בטוח. אז אני מאוד מודה לך אישית על זה. יש לי כמה זיכרונות מסוימות, אם אפשר לשתף אותך. אחד מהזיכרונות הוא אם אני לא טועה, זה הפעם האחרונה שביקרת אותנו, או לפני הפעם האחרונה. היה לנו הרבה כיף, ואתה קנית לנו כמה דברים, ולאימא כמה בגדים, ורצית להברך אותנו לכל מקום, אני זוכר, והיה לנו קצת ויכוחים לפעמים, שאתה רצית להברך אותנו, סירבנו, בלה בלה בלה. ואני זוכר שקנית לנו קומקום אלקטרוני, להבטיח מים בשביל קפה או תה. קומקום אלקטרוני. עכשיו, קנית את הקומקום האלקטרוני הזה עם מטרה מאוד טובה, שתמיד יהיה לנו מים רתוחים בשביל הקפה, כי אנחנו כולם שותים קפה. עכשיו, הראת לנו 100,000 פעמים, אולי אני קצת מזין, אולי 1,000 פעמים, כל אחד מאיתנו, איך להפעיל את המכשיר הזה, את הקומקום אלקטרוני. והיה לך הרבה סבלנות להראות לנו איך לעשות את זה, צעד בצעד, איך לשים את זה בקיר, בלה בלה בלה, איך להרתיע, מה לעשות, מה לא לעשות. עכשיו, אני מצטער להודיע לך שאף פעם בעצמנו לא יכולנו בסוף להפעיל את המכשיר הזה בלעדך. תסלח לנו. אמנם כל הסבלנות שלך והכל וכל המטרה הטובה שלך, אנחנו לא הכבנו את זה באיזשהו מקום ואי אפשר להפעיל אותו, ותסלח לנו. עכשיו, אתה צריך להבין שהקומקום האלקטרוני הזה בשבילנו, כי אנחנו דבילים במשפחת לוי כשזה בא מכשיר משוכלל, זה פשוט מכשיר משוכלל. בוא נגיד את זה במילים אחרות. אם אתה מחפש במילון המילים מכשיר או משוכלל או צמוד מכשיר משוכלל, אפשר להגיד לא ספק שלא תראה את תמונת משפחת לוי ליד המילים האלו, אוקיי? פשוט אין אהבה בין טכנולוגיה משוכללת ומשפחת לוי. זה ככה, אנחנו מאוד פרימיטיביים באופן זה. אבל תודה על המטרה. יש לי עוד הרבה זיכרונות. עוד זיכרון מאוד מאוד יפה מילדות. רציתי להגיד לך שהחוויות, הנה שני חוויות הכי הטובות בארץ בתור ילד אני זוכר. כמובן פורים, חג פורים, להתחפש והכל, זה היה הרבה כיף. משהו שאהבנו בדיוק באותו רמה של פורים זה לבקר את הבית של נינו ואסתרסיטה. זה חוויה שנן פרל, אין שווה לזה.
ולמה זאת הייתה חוויה? ההורים שלנו אומרים, הולכים לנינו וסטסיטה, העיניים שלנו היו כאלו גדולות. עכשיו, למה זו הייתה חוויה כל כך גדולה? קודם כל, מתחמקים מקריית חיים. סך הכל מה יש לנו בקריית חיים, האצטדיון הזה, שאני לא יודע אם הוא עדיין קיים שם, ומי יודע, חוף הים הצנוע הזה. זה מה שיש לנו בקריית חיים. אז היינו לוקחים שירות או אוטובוס, או קומבינציה של שירות ואוטובוס, לא יודע, מונית, בלה בלה בלה. היינו מגיבים לרמת הכרמל, לגבעה היפה הזו, וכמובן מגיעים לבניין שלכם. רואים את הבניין הזה? הבניין, תזכור, אנחנו ילדים קטנים, הבניין הוא ענקי, כאילו שאלוהים גר על הגג של הבניין הזה, בעננים שם, ונכנסים בתוך מעלית. אף פעם, אם זה לא בניין תעשייתי, ראינו שיש, איך אומרים, מעלית בתוך בניין, איפה שאזרחים גרים. אתה צריך לזכור שיחסית, הבית שלנו היה קופסת גפרורים, יחסית לבית שלך, אוקיי? אז עכשיו אנחנו עולים בתוך המעלית הזו, גם המעלית הייתה קצת גדולה, הייתה חוויה לקחת את המעלית לאחד מהמקומות הכי הרמות שבבניין הזה. יוצאים מהמעלית, כמובן הולכים לאיפה שהדלת שלך, ליד הדלת שלך, מלפני הדירה שלך, רואים את הנוף, כמובן זה נוף מאוד מאוד יפה, רואים את הנמל, את הספינות, את האוניות, את המים הכחולים, נוף לא יאומן, נוף לא יאומן. נכנסים בתוך הבית ורואים שני קומות. מהיום של הדירה יש שני קומות בעולם. זה משהו שלה בלתי אפשרי אפילו לדמיון שלנו בתור ילדים, אבל לבית שלנו בסטסיטה היו שני קומות. נכנסים בתוך הבית, הדירה, רהיטים יפים מאסיה. עדיין אני לא יודע אם זה מסין או מיפן או מקוריאה, אני יודע שלכם רהיטים מאוד יפים שם. בסדר. אז יש לנו את הרהיטים, יש לנו את שני הקומות, ומה אנחנו עושים? הולכים למרפסת. מה אנחנו רואים מהמרפסת? אפילו בלי טלסקופ? שלום ישראל. לגמרי ערום. לא לגמרי ערום, לגמרי ערום. סליחה, שלום ישראל, אני צוחק על אני צוחק על חשבונך, תסלח לי שלומי ישראל. אני מאמין שבימים האלה שהייתי ב9 ו10 לא היית גר שם, רק צוחק. זה אחד מהזיכרונות. עכשיו, הזיכרון שהכי הכי הכי יפה שלי, השארתי לזנב השיחה עכשיו. זה זיכרון כל כך יפה. וזה מה שאני זוכר. אני זוכר שהיינו קטנים, לא יודע, 8, 7, 9, 10, משהו כזה, די קטנים. דניאל, אני, היינו בבית שימוש, או בקורד או בבית שימוש, בבית שלך, נינו, ומתחלפים בבדיחות די גסות, יחסית גסות, יחסית לגיל שלנו. לא זוכר את הבדיחות האלה. אני חושב, אחד מהבדיחות, קישר את הזקן של נשיא לינקולן של ארצות הברית עם, בואו נגיד, חלק של חלק אונטומי של נקבה. זקן, חלק של בחורה, של נקבה. זה מה שאני זוכר מהבדיחה. אחד מהבדיחות. בין כה וכה, אני ודניאל הצוחקים, משתתפים, יש הרבה צחוק, עליזים, ואתה היית בא מדי פעם לפעם ועוקב עלינו. עכשיו, לא עוקב עלינו בגישה גסה כזו, עוקב עלינו פשוט להשתתף בצחוק שלנו. אז היית בא והיית צוחק איתנו ומחייך איתנו, וזה כל כך התרשם עליי, הצחוק והחיוך שלך, ואני אגיד לך למה. קודם כל, תאמין או לא, זו הייתה כאילו ההבנה, אפילו אפשר להגיד ההבנה הפרימורדיאלית שלי,
לא תמיד צריך, אם לא הולכים בקו ישר מאוד, אם אפשר קצת ללכת ימינה או שמאלה, זה לא סוף העולם. אז אנחנו מתחלפים בבדיחות גז, זה לא כל כך ישר, אבל זה לא סוף העולם אם הולכים קצת ימינה או שמאלה, העיקר שנהנים מהחיים קצת, ובאותו הזמן חס וחלילה לא פוגעים במישהו בכוונה, או גורמים איזשהו נזק למשהו. אז כאילו הצחוק שלך והחיוך שלנו זה נתן לנו את ה-sanctioning, איך שאומרים את ה-sanctioning, כמו שאומרים את ה-approval שזה בסדר לעשות מה שאנחנו עושים, אמנם זה לא ישר. זה דבר אחד שהתרשם עליי. דבר שני שהתרשם עליי זה משהו קצת אולי מטאפיזי, אבל אני זוכר שהסתכלתי, הייתי מסתכל על הפנים שלך ועל הצחוק והחיוך שלך היה כל כך כזה טהור, כזה מאוחד, כזה מרוכז, שזה כאילו מכל צד בעולם, מכל, לא יודע אם אומרים חור, שחור בעולם, כל האנרגיות מכל מיני מקומות בעולם, באו כזה, לא יודע ככה, בוא נגיד סנטריפוגלי כזה, הכל התרכז בתוך הפה שלך. הסתכלתי על הפה שלך, ויש לי את התמונה הסטטית הזאת של הפה שלך, שהתרכז פה החיוך והצחוק שלך, שמאוד מיוחד, וזה נשאר איתי, זה שאר החיים שלי. כל כך טהור, כל כך אחוד, כל כך מיוחד, ושכאילו שום דבר לא היה קיים בעולם חוץ מזה, חוץ מהצחוק והחיוך שלך. יש לי את התמונה הסטטית הזאת במוח שלי. עכשיו, אני חשבתי על זה, למה זה נשאר איתי, למה זה נשאר איתי, ולא יודע בדיוק איך להסביר, יותר קל באנגלית, אבל זה הרגשתי שאת כאילו, עליזות הילד שיש לך בלב, משהו כזה, הז'ואה דביב שלך, ז'ואה דביב, עליזות הלב שלך, כאילו התקשר עם עליזות הלב שלי. אני בעצם הייתי ילד, בגיל הייתי ילד, ואתה לא היית אף פעם בעולם שלא היית ילד. תמיד היית ילד, אתה ילד עכשיו ותמיד תישאר ילד, ותודה לאל שזה יהיה ככה. אז זה העליזות הילד שלך שנשאר לך בלב, התקשרתי עם זה אני ואיתך. ולטוב או לרע צמוד לעליזות הילד הזה ולאינסנס הזה של הילד, רגישות כבירה כזו. הטיפוס הרגישות של אם אחד כואב לו, לך נינו כואב ב100,000 יותר. אם אחד עליז לו, לך נינו יותר עליז מאשר בן אדם שעליז לו. זה רגישות כזו שאין לאף אחד אחר, ותודה לאל שיש לך את זה. ויש לך מספיק רגישות לכל העולם. זהו זה, רציתי פשוט, זה דבר שרציתי, לשתף, לא יודע אם זו המילה, לשתף אותך בזה, ומקווה שהבנתם אותי, אמנם העברית שלי לא כדי כך שוטפת, זה משהו שרציתי להוציא מהחזה, ולא יכולתי לפספס את ההזדמנות הזו, לשתף אותך בזיכרונות שלי, שישארו אותי לסוף החיים שלי, ואני מודה לך אישית. תודה לך נינו, יש רק אחד כמוך, ותודה לאל שיש רק אחד כמוך, מאוד אוהבים אותך, ונתראה בקרוב.